איך להכין בלינצ'ס לוטוס משוגע כשהמעטפת עשויה מעוגיות לוטוס גרוסות ולא מקמח לבן. בואו נתחיל. עכשיו. בקרה נוסיף חלב, ביצים, מוגיות לוטוס גרוסות, קמצוץ מלח ונערבב עד שאין גושים בכלל, ואם אתם עצלנים פחד, תעבירו לנינג'ה, זה יהיה יותר חלק. בלילה חלקה, מרססים מחבת, קרפ או פנקק, יוצקים מצקת, דואגים שהכל יחסה את שטח הפנים כמה דקות מכל צד, זה לא כמו בלינצ'ס רגיל, מוציאים החוצה את הבלינצ'ס יעדה, מסדרים על צלחת ועוברים למילוי, גביעי גבינה לבנה, אינסטנט, פודינג וניל, כפות לוטוס קדושות מומסות, 3 כפות, 150 גרם, עוגיות לוטוס שבורות, את כל המחלות יעדה מערבים המחלת היפה, יוצקים 2 כפות מהמילוי ומלגע גלגלים גלגוליזציה, גלגול טוב, מעבירים למקרר להתייצבות טובה, ככה שהתייצב לנו עוד שוקולד לבן וממרח לוטוס ועוגיות שבורות מלמעלה, בין פורד בשביל הבריאות במרכאות כפולות ומכופלות, וואו, זה בלינצ'ס לוטוס.